לשמינית השפעה! שמינית השפעה! איזה בלגן! מסתדר הבנים! עולה עולה! איזה שמינית השפעה! הנה בא לו הרגע, אתה כאן בפתח, כולנו במתח. איזו שמינית מטורפת, את כולן סוחפת, לתפילה משותפת. אני מגיע ב10, מחנה פה את הרכב, ממש חיות בסרט. הכי מגניבות בבית הספר, עושות לכם פה סדר, אולפנים זה לא בית ספר. שמינית השפעה, התאהבתי בה, מכריזות את זה, היי בעדה, החדרת השפעה. עולה שמינית השפעה! כולן באות להחזרה! אוריה הכי טובה באולפנית, איילת יבוסלביץ' וגלית, המובילות של השמינית. אין מזכירה מה קורה בהנהלה, איך דאבן מחזירה בתשובה. עוד שיעור ביפק הלבנה וכולנו רוצות חתונה. קדימה בנות, תעלו לאולם, יש עוד שיחה על שנה הבאה. שירות מדרשה, אולי עוד נסגור פה שנה הבאה. את ההכתרה שלנו חבל לפספס, נכנסתי לשיעור וגם לתפילה. אין מורה שלא הופתעה, חדר ישיבות אהבה. שמינית השפעה, התאהבתי בה, מכריזות את זה, היי בעדה, החדרת השפעה. שמינית השפעה, התאהבתי בה, מכריזות את זה, היי בעדה, החדרת השפעה. במזכירות לא נחים לרגע, דרושות מורות בשפע, להכין קצת טלפונים. מי תהיה הרבנית שלנו, תגלו איתנו מי זו הכוכבת. שמינית השפעה.